שי דן, בת הזוג של מעיין, היא הייתה שם ברכב איתו ועם אחותו שר, וניצלה אחרי ששרדה במשך שעות ארוכות. מיד נראה את הסרטון האחרון שהספיקו לתעד מהמכונית, והיא מצטרפת לשיחה ראשונה אלינו. אנחנו כמובן משתתפים בצערכם. מצוין, תודה רבה. כן, לפני הכל אנחנו רוצים כמובן לשאול על הרגעים האלה, אם את יכולה לשחזר לנו אותם בתוך הדרמה הזאת. שרה הייתה מאחורה, אני ישבתי ליד מעיין. מה בדיוק רוצים לדעת? מה בדיוק קרה שם באותם רגעים איומים? יורדים בירידות של מצפה רמון, בעצם לנסיעה משפחתית, לחופשה משפחתית באילת, לעבור את החג ביחד של, עם המשפחה של מעיין. יש סוג של שוליות גדולות במים שרכב בדרך כלל אמור לעבור אותם, ואנחנו מסתכלים, רואים שמשתי הצדדים המכוניות לא עוברות, ואז הגיעה המשטרה ועברה, ואנחנו אחריה. את הראשון עברנו בהצלחה, זה מה שבעצם רואים בסרטון הראשון, אני חושבת, שפרסמו. ואת השני הגענו לחצי של המעבר, והאוטו בעצם איבד שליטה. כל המערכות קרסו, ההגה התחיל להסתובב במעיין, ובעצם נסחפנו עד שולי הכביש. ואז מה קורה משם? שי. פשוט המים עולים על המים עולים על הרכב, ומעיין מתוך אינסטינקט ראשוני פותח את החלונות, ואנחנו יוצאים עם חצי גוף מחוץ לחלון, ומים עוברים עלינו וגשם יורד, ובעצם מעיין ושר מדברים עם כנרת, ובאמת אומרים לה שאנחנו במצב של עומדים למות. ואני מתקשרת באותה שנייה למשטרה. פעם אחת השיחה נותקה לי מהגשם, מהטיפות, ובפעם השנייה בעצם אני מצליחה ליצור שיחה איתם שאני מנה של 6.5 דקות, שאני לא שומעת אותם, אני פשוט צורחת לה בטלפון שיבואו להציל אותנו ושישלחו לנו חילוץ כלשהו. מלפנים אני רואה מכונית גם שמתחילה להיסחף טיפה. ניסינו להבב, לצפור, אבל לא חושבת שמשהו היה עוזר לנו, כי בעצם לא היה מי. ומשם פשוט נסחפנו בתוך המים. ואז את מחלצת את עצמך בעצם מהחלון של המכונית? מעיין ושר ראשונים בעצם, המים עולים עלינו ממש, מעיין ושר, מעיין מוציא את שר מהחלון, היה לנו עץ שקרוב לרכב, היא תופסת בו ראשונה, מעיין אחריה, ואני בעצם בחלון שהנהג נמצאת ומנסה לצאת דרך החלון, סליחה, שהחלון שליד הנהג, ולא מצליחה כי הזרם בעצם בכיוון הנגדי שלי. מנסה ולא מצליחה, מרגישה את הברכיים שלי שורפות מכאבים, ואני אומרת למעיין שאני צועקת לו שאני לא יכולה. הוא אומר לי, חכי אני אבוא, אני אציל אותך. אני אומרת לו, תחכה שם, אני אבוא, הכל יהיה בסדר. בעצם אני צוללת בתוך החלון, יוצאת דרך החלון השני, ו... מושכת לו במכנס, אבל אני לא מצליחה לעלות למעלה, וברגע שכבר עליתי טיפה למעלה, הייתי ממש רחוקה מהם ושמעתי, כאילו גם ראיתי אותם צועקים לי, כאילו, ואני רואה אותם ממש כבר, שאני נסחפת לתוך הנחל הזה. זה למעשה היה קשר העין האחרון שלך איתם? עם מעיין, עם שר, אחרי כמה דקות נתלית לי סוג של שיח כזה קטן על המים, ושמתי עליו ידיים, נשנתי עליו כמה דקות, אני הסתכלתי סביבי לראות מה קורה בעצם, איפה אני נמצאת. ואני מסתכלת אחורה ואני רואה את שר, ואני צועקת לה והיא צועקת לי, ומנסות להתקרב אחת לשנייה, ולמשוך, ואנחנו לא מצליחות כי בעצם הזרם ממש חזק, והיא נסחפת ראשונה. מסתכלות אחת על השנייה בסוג של ייאוש, אבל עם עיניים לשמיים ומאמינות שעוברות את זה.
כמה שניות אחרי זה כבר השיח שלי נסחף איתי ולתוך מפל של הרים של גלים של כאילו אין אפשר לתאר את הגובה ואת העומק שאתה בפנים ואתה מרגיש שאתה אין לך אוויר ואין לך נשימה ואתה כבר כאילו רואה את החיים באמת זה לא סתם, חיים עוברים מול העיניים הקדוש ברוך הוא היה איתי שם ובכל זאת איך את שורדת המון שעות, 15, 20 שעות? אני יוצאת מהנחל הזה, מהגל הענק הזה, אני לא יודעת איך אפילו, אני לא זוכרת גם מה היה כאילו בסיטואציה הזו. זוכרת שהרמתי פשוט הראש וראיתי עץ ענק, ניסיתי להתאפס בו בענפים שלו, לא הצלחתי, הענפים קרסו עליי פשוט. ועוד הפעם, אני נסחפת, מנסה להישען על הגב, כאילו לנשום אוויר, לצוף קצת. אבנים שורטות אותי, ואני אומרת, זה לא מעניין. זה הכאב כבר לא, זה רק בראש, ואת צריכה להמשיך לשרוד. והשם איתי בראש, ולשנייה לא עזב אותי שם. ואני חוזרת שוב לסוג של זרם ענק. שלא עוצר, וגשם שלא פסק. ועוד פעם אני נשנת, אני רואה איזשהו שיח כזה שזורם, אני שמה עליו את הידיים כזה, כדי באמת קצת לנוח. והשם שלח לי נס פשוט. הרגליים שלי נתפסו בסוג של גזע עץ ברצפה, שהיה כנראה ממש חזק, כי הזרם לא הזיז אותו אפילו לשנייה. ואז הגיע המסוק של 6-6-9, כן. ומתחיל לעשות סריקות באזור שלי סוף סוף, כי כל הערב הם סרקו באזור, כאילו נראה, כשהם חלפו פניי הם חפשו אזור אחר, כנראה ששם, לא יודעת, חלפו סריקות סוף סוף ולאט לאט. הם נוחתים באיזשהו, ליד איזשהו שיח, שהם מצאו שם מזוודה כחולה, שהייתה של מאיה, אני מקווה. אני חושבת שהוא שלח אותם לשם, אליי. הם נוחתים שם, ואני מסתכלת עליהם מרחוק, והם היו נראים לי כמו נמלים קטנים, ואני אומרת, איך בדיוק הם יקלטו אותי, כאילו אם אני רואה אותם ככה קטנים. הם שוב עולים, ממריאים, ומתחילים עוד פעם בסריקות באזור, ואני לא מפסיקה, ואני מנסה להתקדם אליהם. אבל בכל זאת מסביבי יש נחל כאילו ענק שלא לרגע לא פסק ומנופפת בידיים וצועקת בסופו של דבר קלטו אותי והתקרבו אליי לאט לאט נחתו, באו, עטפו אותי, חיממו אותי וברוך השם אני, תודה להשם, באמת, אני כאן עם משפחה. כן, פשוט חוויה. אבל האובדן הענקי והלב הכואב לרגע לא נח. ולא ינוח, כי הם איתנו, הם איתנו, והם יחזרו, כמו שכנרת אומרת, שעם ישראל בעזרת השם חייב להאמין, וחייב להתפלל לבואת המשיח. אמן. הוא יבוא, מן שלי אמר לי את זה תמיד, תמיד, שי תאמיני, את לא רואה שהוא בדרך, שי תאמיני, תראי מה קורה בעם שלנו, תראי מה השם עושה. וכל סיפור שהיה, הוא אמר לי זה קידוש השם, והם הלכו לשם, הוא רצה שהם יבואו לעזור לו לבואת המשיח, ואני מאמינה שכנראה שהוא בעזרת השם, הוא הולך לעשות טרור בשמיים ולהביא אותו. הוא יכול לעשות את זה כמו שהוא עשה את זה פה וגרם להמון אנשים להאמין ולהתחזק. תאהבו את אחד השני. תאהבו את אחד השני בדיוק. אהבת אחים. שי, את משאירה אותנו פעורי פה ואנחנו מתרגשים יחד איתך והלב יוצא אלייך. וכמובן אנחנו שולחים תנחומים למשפחה. כן, מעומק הלב. תודה שדיברת איתנו, שלא תדעו עוד צער. תודה. תודה שהצטרפת אלינו ברגע הקשה שלך. תודה, שי. תודה.